לסיום, נלך אל הים. הצי הישראלי אינו כופה על שמריו. מדי כמה שבועות יוצאת מנמל חיפה ספינת הלימודים של בית הספר לקציני ים בעכו, זאב הים שמה, ועל סיפונה חניכים היוצקים תוכן ממשי ללימודי התיאוריה הימית. הספינה הזאת מפליגה לעבר איי יוון. נרכשה לפני כשנתיים ומשמשת את כל בתי הספר הימיים בישראל. כתבנו רמי גוברניק נלווה אל אחת ההפלגות הללו יחד עם 37 חניכים בני 15 שסיימו שנת לימודים אחת בבית הספר לקציני ים. שמונה חמש. לצוקי, רנתיו שמנבט את הספינה אל מחוץ לנמל חיפה, יש סיבה טובה לחייך. הוא אומנם יחזור עוד דקות אחדות אל החוף, אבל על ההגה יישאר הבן, שיוצא יחד עם כל הכיתה להפלגה. האב כבר עזב את הים. היום הוא מנתב ספינות אל הנמל וממנו, ותולה תקוות בבן שיכבוש את העולם במקומו. תראי, אני מקווה שהבן לא יראה שתאווה. אני כן מתרגש, אין מה להגיד, אבל זה לא פעם ראשונה שלי. אני בן 15 וחצי. זה לא פעם ראשונה שאתה מנווט אונייה? לא פעם ראשונה. אחרי שנה אחת של לימודים תיאורטיים בבית הספר, זהו טעם חדש לנערים האלה. פעם ראשונה אונייה של ממש, עם כל החובות ועם הרבה משמעת שבלעדיה אי אפשר. מקלחת, לא צריכה לקחת יותר מ3 דקות לבן אדם. ואגב, במקלחות יש מים חמים ומים קרים. בן אדם נכנס למקלחת, מרתיק את עצמו, סוגר את הברז, מסתבן, פותח את הברז, נשטף, סוגר וטס החוצה. 3 דקות זה הרבה. הרבה על הים הם עדיין לא יודעים. עד עכשיו שמעו עליו בעיקר וקראו בספרים. בעצם זו פעם ראשונה שמראים להם איך מלווטים ספינה בלב ים, כיצד עובד ההגה או העוגן. בכל זאת, אחרי שנה אחת בלבד של לימודים. אנחנו מאמינים שבשיטה הזו, שאנחנו נותנים להם קודם את העבודה המעשית, ורואים באופן עקרוני הפעלת אונייה, יהיה לנו הרבה יותר קל להתקדם בחומר הרב שיש היום, בהמשך הלימודים שלהם בבית הספר. לא אפשר היה באותה מידה לקחת אותם להפלגה לאורך החוף. יש פה גם מידה מסוימת של פסיכולוגיה של תלמיד, מידת הסקרנות והעניין. הוא יוצא מהארץ, יוצא לחו"ל. הוא מצפה לניו יורק, ללונדון, מגיע לרודוס. היציאה נותן להם את המרחב, וזה מה שחסר לנו ליד החופים. אבל למרבה הצער צריך להתחיל בקטנות. תפוח האדמה נשאר כידוע מכשיר חשוב לקידום הימאות העברית. על הסיפון האחורי אפשר למצוא את מיכה המדריך החברתי, לומד קצת על החניכים שבו, ונותן להם עצות. זאת גם הזדמנות לשבת ולשוחח עם חבר'ה שבדרך כלל אני לא מכיר אותם אישית. זאת גם הזדמנות, תוך כדי עבודה אני גם יכול לשאול אותם כל מיני שאלות. במידה מסוימת כן, אבל פה אני לא אשקר לך, מי נראה כזה טוב חלומה באמת. חבר'ה, מי שלא עובד פה בבקשה, מתחיל לשתות? הרבה שנים חלמו בבית הספר על אוניית לימודים כזו, שאפשר יהיה ללמד בה הכל באופן מעשי, מעיבוד אסטרונומי עד לשטיפת הסיפור. אבשלום, רב המלאכים וכל אנשי הצוות של הספינה יודעים שהדרך אל גשר הפיקוד עוברת דרך המטאטא והמברשת. חלקם של אנשי הצוות הם בוגרי בית הספר הימי, וכאשר נרכשה האונייה, עזבו את צי הסוחר ובאו ללמד כאן. הם צריכים ללמוד מאלף עד תו בתורת הים, זה הכל. זאת אונייה שתיתן להם את כל המושגים מההתחלה. היום יש אוניות מודרניות מתוחכמות, רק ענייתיות, סוגר ופותח. או ילמדו את הכל, לסגור מחסן כמו שסגרתי אני לפני הרבה שנים, ולפתוח כמו שאני בדק. לא ללכת מיד של הקו. זה המקום שלו. אנחנו סגנים עוזבים, הם באים לפעמים. אני משתדל לעשות אף על פי שאני לא מרגיש טוב. להיות חזק מול גבר, לא כמו נקבה, ללכת וללכת לישון כמו שאחרים עושים. צוקי, אתה יכול להגיע, אז תתבייש מאיתנו. הפלגה שלנו באלף, היה לנו גם כן ים קשה יותר מזה, ולא היה כנות, זה לא היה כל כך בעיה גדולה.
הגעתם לזה? כן. עובדים, לא חושבים על זה, עוברים את זה בקלות. לא בעיה כל כך. אתם לא נראים כל כך מבסוטים פה מהעבודה, אתם רוצים להיות הרבה חובלים. תראה, מי מבסוט בעבודה כזאת? אז עושים, אומרים עושים, זהו. אין חוכמות בזה. כל אחד בוחר את מה שהוא רוצה לעשות בחיים. יש אנשים שהולכים לבתי ספר רגילים ומעדיפים לחיות חיים נורמליים, חיים שלווים, בלי הרבה בעיות. אנחנו מחפשים את המטרות בחיים, את האתגרים. חצות על הגשר. העמידה ליד ההגה 24 שעות ביממה היא בעצם חלק מהחינוך. היכולת לעמוד על יד ההגה לבד לילה שלם. במציאות נעלם המחזה הזה מזמן. אמנם זה נכון שאונייה כ-90% מהזמן שלה לפחות היא משייטת בהגה אוטומטי, אבל כשאתה מגיע לנמל ואתה אמור לעשות תמרון חד או בים, באיזושהי סיבה אתה מגיע לקרבה מסוכנת עם אונייה אחרת או בשעת ערפל, אתה חייב שיהיה לך הגה, לעבוד בהגה יד, כלומר שיהיה לך הגאי והגאי טוב. לכן אנחנו נותנים להם פה את ההזדמנות ללמוד את הנושא, את המקצוע. 12 מקסימום. תתקרב את איזה אונייה, לא רציני. בסדר. תתקרב את אונייה, בינתיים אנחנו כלויות ממנה. לכל התלמידים כאן זו פעם ראשונה על ההגה בלב ים. נודה על האמת, אנחנו קצת חששנו ללכת לישון, והמחשבה שבני ה-15 הללו מלמדים אותנו באמצע הלילה. לא, אין מה לחשוש. בסדר, בסך הכל. לא יודעים עדיין כלום. הם ידעו שזה קיימת האונייה, הם ילמדו, הם יתחשלו וירכשו קצת ניסיון וזה יהיה בסדר. מה אתה אומר? אתה לא חושב קצת? פעם ראשונה שאתה מחזיק הגה בחיים. היית משאיר את האונייה ככה לבד בלילה הולך לישון? כמעט לא. ללכת לישון עוד לא, אבל יחד איתנו הם בסדר. בית הספר לקציני ים מעודד היום דווקא את מגמת המכונאות. רוב החניכים מבלים כאן את ההפלגה, בחדר המכונות החם והצפוף. בעיניהם של השייטים על הגשר נחשבים המכונאים לפחות ימאים שבחבורה, שכן להם יהיה בבוא היום פשוט יותר לעזוב את הים. תלמידי המגמה למכונאות יודעים את זה. אצל אחדים זהו שיקול כבד משקל. עצם זה שאנחנו הלכנו למכונאות זה רק בגלל שזה מקצוע שמאוד מקובל בשוק. היום חסרים הרבה מכונאים, ואם יוצא לרד מהאונייה, יהיה לנו מה לעשות בזה. חשבתי שייט, זה לא בדיוק מקצוע בשביל. זה יותר המשכתי למכונות, כי שייט בכלל לא חשבתי על זה. חשבתי על זה. בכל זאת זה בים? זה בים, כן, אבל אחרי זה אם אני ארד לחוף כמעט ואין לי מה לעשות שם, בחוף. מכונה יוד אני יכול ללכת לאיזשהו מקום, אולי בתור חשמלאים אני ללמוד גם חשמל. האטרקציה של ההפלגה היא האי קסטל הוריזון, אי יווני קטן בין 200 תושבים, סמוך לחוף טורקיה. לא רבים מגיעים לעיר הנידח הזה, שרוב תושביו עזבו אותו. קסטל הוריזון נמצא בדרך כלל במסלולן של יאכטות קטנות המשייטות בים התיכון. אולי לכך מכוונת סיסמת חיל הים האמריקני, האומרת, הצטרף לחיל הים וראה את העולם. דווקא כאן, באי השלב הזה, מחליט צוות האונייה ללמד את הנוער הלכות נטישת ספינה. ממש אותו יום, עלתה באש לא הרחק מכאן, אונייה ישראלית, וצוותה נטש אותה בסירות גבול. מה שיקרה, הוא יכין את הרפסודה מספר 2 להורדה, ונזרוק, אנחנו נזרוק רפסודה שעומדת עכשיו ללכת לטיפול. הורד רפסודה למים, או זרוק רפסודה, או בכל נושא אחר, אבל שיהיה חד משמעי, שהכוונה היא לזרוק רפסודה. אוקיי, טוב, עכשיו להסתכל, אנחנו רוצים להסתכל על החוצה, נוציא את הפרסון מתברר שאפילו בצוות מנוסה כזה יוצאת לפעמים סירת ההצלה הפוך.
זה באמת רק על הקו, החגורה מציפה, הראש מעל המים. שומרים על הכוח. זה יכול להיות פעם אחת בחיים רציני, וזה החיים שלנו. יופי. הלאה, הו, תפתח את החגורה כלפי מטה. פוץ. יופי, תפתח את כלפי מטה, תן לו לצוף. פוץ. המורים, עדיין לפתוח את החגורה? צא, רבו. למה אתה לא מחזיק? תחזיק את החגורה כלפי מטה. קדימה, תחזיק את זה. סע. היוונים ההיסטוריים האלה התרגלו כבר על המשוגעים האלה, שמגיעים פעם בכמה שבועות, קופצים למים, אוכלים קצת דגים ומסתלקים. בעוד שבועות אחדים שוב תבקר כאן הספינה של בית הספר, והתרגיל יחזור על עצמו. ימאות עברית לחופי יוון. אנחנו סיימנו כאן ביותר רבותיי, ערב טוב לכם.